שלום לכולם, כאן אמיר וולפמקט, והגעתם לעוד פרק שלי משחק מיינקראפט. וכן, הפעם לא בוונילה קראפט אייל, זה בגלל שיש בעיות בוונילה קראפט, אין השרת לא טוב, וכאילו לא שהשרת, שכאילו האדמין וכל זה, השרת מלא לאגים וקשה לצלם בו, כי בגלל זה גם לא העליתי המון זמן, כי קשה לצלם שאין שרת. וחשבתי לא יצא לי אפילו אפרוח אחד, אבל חשבתי לצלם לכם סדרת מולטיפלייר, אבל כאילו סורווייבל, אבל מולטיפלייר כאילו עם אנשים. בינתיים רק אני ואח שלי בשרת, זה הבית שלו, לא יודע, פה אני אעשה את הבית שלי, ואני אצרף עוד אנשים בהמשך. מה רציתי לעשות? מה אני עושה? רוצה לעשות סולם, מה אני עושה? מה? למה? מה קרה לי? שכחתי לרגע איך עושים סולם. מה? שכחתי איך עושים סולם. ככה דלת. שכחתי לרגע. נשים פה את הסולם. פה. ופה אנחנו נרבה כזה חיות שלנו לספאון, כאילו זה הספאון יהיה. וכן, זה מה שהשגתי בינתיים. כן, אז זה מה שרציתי להסביר לכם. אין כל כך הרבה מטלות לשרת או כמות סאבים שצריך להשיג. פשוט תוסיפו אותי לסקייפ, את מי שאני ארצה להוסיף, מי שבא לי טוב בעין אני אוסיף, ומי שלא אז לא. בואו נביא איתנו צ'יקנס הביתה. בואו יא צ'יקנים, בואו. שנייה, אני אוודא שאני מקליט עם קול. כן, אני מקליט עם קול. היי, בואו. אוף, 3 נהיו. בואו אחריי. אנחנו בגרסה של השרת, אנחנו בגרסה 1.7.0. בגלל לא יודע, זה מה שיש, כאילו זה מה שאני יכול לפתוח את השרת על 1.7.0 ואם אני אוכל בעתיד לפתוח על סנאפשוט אז אני אפתח. אוי, למה אני נופל כל שנייה ואני מאבד את התרנגולות? זה לא פה, זה פה, בואו. עד שהם יבואו כבר יש לילה. וכן, זה יהיה פרק מאוד קצר כי אני חייב ללכת לישון. השעה כבר 3 לפנות בוקר ושיחקנו המון בשרת. בואו. סוף סוף. אוי, אני נפלתי למלכודת, לא הם. בואי. זהו, בעיה שלכם, עכשיו תתעקו פה. מה נותנים להם כדי שיתרבו? זרעים? יאללה, תתרבו. נשים להם פה אור. נשים בכל המקומות בספאון אור. לפידים, סליחה. נעיר פה. כדי שזומבים וקריפרים לא יתקרבו.
בהמשך גם אני עומד לשים חומה, כמו שעשיתי בהשארת, מסביב לבית שלי, כאילו לספאון גם, כדי שלא ייכנסו מובים ויהרסו לנו את הספאון. אז עוד פעם, הסקייפ שלי בדיסקריפשן, מי שרוצה להשתתף בשרת. זה לא להשתתף, פשוט צחק, יש כיף כזה. איך נכנסים לבית הזה? איך נכנסים? אין כניסה לבית. איפה המיטה? אין פה מיטה. אין מיטה. אז ניתקע פה בלילה. וזהו. אין לי מה לעשות היום כל כך בפרק הזה, בגלל שזה פרק ראשון וטיפה הסברים. אז ככה בוא נעבור, נעשה כזה סיכום על מה שאמרתי. ננמיך את למה אני יוצא. בוא ננמיך את הווליום. אז בוא נסכם את מה שאמרתי. שרת בינתיים כזה, כי לא זה בינתיים, אני אקליט פה בשרת הזה ולא בוונילה קראפט, בגלל שבוונילה קראפט יש בעיות לאגים והשרת רוב הזמן סגור, אז אפשר להקליט, ואני רוצה להקליט מיינקראפט ואני לא יכול לעשות את זה בוונילה קראפט. ופה כן, בשרת החדש שלי שאין לו שם, זה פשוט מיינקראפט מולטיפלייר ונילה, בלי שום מוד וכדומה. בואו זה, נטיל את הביצים. כלום לא יצא מזה. חרא של דבר. קריפר. נעיר גם פה, נעיר גם את הקריפר הזה. או, קרבות עם הזומבים, הם לא יודעים שפעם הייתי PvP'ר, איך שלא אומרים את זה. זהו חברים, בואו נחמם קודם כל את האוכל הזה. ומי שרוצה להשתתף בשרת מוזמן לדבר איתי בסקייפ, שיהיה בדיסקריפשן. אם אתם רוצים להמשיך לעקוב אחרי הערוץ, תנו לייק וסאב. מקווה שאהבתם את הפרק. פשוט כן, לא נשארו פרות בגלל שהרגתי את כל הפרות כמעט. אז מקווה שנהנתם. כאן הייתי אמיר, ובפרק הבא אנחנו כבר נמצא לנו מה לעשות. תודה שצפיתם וביי ביי.